ביטלה את הכל. והוא ראה אותי, נראה לי כמו קיבל. תראי, אנשים לא אכלו ארוחת ערב, בעצם כמה זה באמת רעבים. נכון. אנחנו באנו אחרי ארוחת ערב, הזמנו קפה, זה מה שעשינו. ואני, היא קיבלה ממך זה לחם עגול, אז אני אכלתי שלוש חתיכות אכלתי משולשים כאלה. עם מה? עם חמאה, לא, עם חמאה. זה לא קלוריות? מודה. כן. לחם עם חמאה זה מאוד מזיד. לא, לא שמתי כאילו טונה, אבל זה היה לחם מאוד טעים כזה שום. כל? הם עושים את זה עכשיו במסעדות. כמה עלה כזה סלט? לא שמתי לב. פרק כזה שהזמינה, כמה זה עלה? מאה איזה 40 שקל. בסדר, אבל אם אתה, אנחנו שנינו הולכים, לא יכולים להזמין סלט אחד כזה, רק לשנינו? אנחנו כן. זה לא הרבה כסף.